ועכשיו אנחנו עוברים לכוכב נולד, שם הפייבוריטים ממשיכים ליפול בזה אחר זה. השבוע עונת העשור נפרדה מעוד שניים, בועז קראוזר וחן פרימוביץ'. גם אנחנו בחדשות הבידור כססנו ציפורניים בימים האחרונים, כי בתחילת השבוע אמרנו על איתן גרינברג כאחד הפייבוריטים לגמר, ויצאנו לצלם איתו כתבה כדי להכיר אותו מקרוב, ומאוד קיווינו שהוא לא יצטרף לרשימת המודחים לפני שנספיק לשדר אותה. נכון, אורן דולפין יצא לפגוש אותו במגרש הכי ביתי שלו, וגילה מה הנשק הסודי שאיתן שומר לשלבים המאוחרים יותר של התוכנית. חודשיים אחרי שמסע הריאליטי שלו יצא לדרך, איתן גרינברג כבר משוכנע שהוא עשה את הצעד הנכון. אני חושב שזה המקום הכי טוב שיכולתי באמת ללכת אליו. לא, לא, אני חשבתי על זה, אולי אני אצליח בלי כוכב. אני לא חושב שזה קל כל כך, במיוחד למי שאין, אין מי שיעזור לו. עם כספים, עם אולפנים, זה לא פשוט היום, בכלל. מאירים אותי בחור. ועכשיו זה קצת יותר פשוט, בטח אחרי שהשופטים מתאהבים בך מהרגע הראשון. אני חייבת, חייבת שאתה תכתוב לי שיר, חייבת. אני אשמח מאוד לעבוד איתך, מיוסיקה. תודה. עם קול צלול, חיוך כובש ושיר מקורי שלו, הוא הצליח להעמיד אולפן שלם על הרגליים. ציפור אחת קטנה בתוך להקה גדולה. אני כשהקשבתי לזה, קודם חשבתי, דמיינתי לעצמי איזה ציפור כזאת שנמצאת באיזושהי להקה של ציפורים שהיא בצד, זאת ההרגשה שלך? שאתה קצת אוטסיידר כזה? זה אולי מה שהרגשתי פעם. אולי. אל תיתנו לפרצי הצחוק התחופים, לרגעי המבוכה או לעובדה שהוא רק בן 18 להטעות אתכם. לאיתן יש קילומטראז' מרשים למדי בעולם הבידור, הוא הופיע בפסטיגל כבר בגיל 6, שיחק בסדרת הדרמה יחפים ודיבב את התפקיד הראשי בסדרת הילדים בן 10. חשבתי שתשכנעי אותו להפסיק את מסע הנקמה המטורף שלו. אבל החלום תמיד נשאר סביב המוזיקה, ובדרך אליו הלכה והתמלאה מחברת השירים שלו, כשהוא מקפיד להגיע כמעט בכל יום אל החורשה הזו בגבעתיים. מקום של השראה בשבילך? כן, כן, זה מקום ש... אני בא לפה המון, אבל עכשיו אני לא אוכל לבוא לפה יותר. למה? כולם ידעו. ידעו שאני בא לפה. בוא נשמע את הפרסית טיפה. אוקיי, פרסית? פרסית, כן. אוקיי. גולסנגם, צ'יבגמאס, דלתנגם. סבתא שלי פרסייה, ממש הארדקור. גונדי וממש, כן. גולסנגם, גולסנגם, צ'יבגמאס. זה הגרסה שאני מכיר, מה זה אומר? זה פרח האבן, מה אומר מליבי הצר, כמו אם השמש לא תהיה עליי. אהיה חיוור וקר. וחוץ מהפרסית יש עוד נשק אחד שהוא שומר להמשך, אולי לשלב שבו גם הקהל בבית ייכנס כבר לתמונה. יכול לסלסל אם אני רוצה. אתה יודע שעכשיו זה מתבקש, אני מבקש ממך. זאת הפתעה בתוכניות הבאות, אני חושב. את חירותי הורית לי לוותר. אנחנו מסתכלים עוד 5 שנים, עוד 10 שנים קדימה. מה השאיפות שלך? אני בעיקר רוצה לחיות מהמוזיקה. אני לא יודע לאן זה ייקח אותי. ושיבואו להופעות, אם יהיו לי. ואני גם אוהב שאוהבים, שנותנים לי, בחזרה. עדיין.